למה ריפוי מיני זה דבר כזה חשוב? מה זה כבר ישנה לי בחיים אם אני... את יודעת, המיניות שלך היא לא רק סקס, היא מה שמחבר בין הגוף שלך לנשמה שלך. כשיש שם כאב, בושה או קיפאון, אז זה פוגש את כל התחומים בחיים שלך. זה פוגש אותך בקשר שלך עם בן או בת הזוג שלך, בקשר שלך עם עצמך, בחופש שלך עם הגוף שלך. אפילו זה קשור ליצירתיות שלך ולכוח ולאנרגיה שיש לך כל יום. אז בעצם אם אני מרפאת את המיניות שלי, לא נשאר רק במיניות, זה בכל שאר התחומים גם. בדיוק. ברגע שאת משחררת את המטען שנתקע לך בגוף, שהוא עמוק מאוד משתנה מבפנים. הלב שלך נפתח, תשוקה חוזרת לזרום לחיים, והחיבור לאינטימיות נהיה ממש אמיתי, ולא איזה דבר מעולת שצריך לעשות. וואו, זה נשמע כמו חופש ומשהו שאני רוצה הרבה זמן ובאיזשהו מקום התייאשתי. ובעיניי זה הרבה מעבר לחופש. ממש לזכור שהמיניות שלך היא אנרגיית החיים שלך, וכשתתני לה את המרחב לריפוי, את תוכלי ממש לפגוש את עצמך במקומות שלא חשבת בכלל שהם אפשריים עבורך. זה ממש ערוץ ישיר של התפתחות וצמיחה. אז איך מתחילים תהליך ריפוי מיני? איפה לומדים את זה? לא כל כך בא לי ללכת לסדנה שאנשים ייגעו בי או שאני אגע בעצמי. את לא חייבת שיגעו בך. יכול לפרוט גם במרחב שבו את פשוט מגיעה ושומעת הרצאה. אני רוצה גם להזמין אותך לכנס ההרצאות שלנו שמעמיק בריפוי מיני. ממש נפרק את הבושה ונשחרר מטענים ישנים ונחזיר לך את החיבור הפשוט הזה, כזה שעושה סדר ובהירות בתוך הסבך שבראש, וממש אפשר לכתוב בתגובות, אני בפנים, ואני אשלח לכם את כל הפרטים.